אז נראה את המשנה. פרק ב' משנה א', מסכת שביעית. עד 250 בשדה הלבן ערב שביעית. עד שתכלה הלכה, כל זמן שבני אדם פרשים ליטר במקשאות ובמדלעות. אמר רבי שמעון, נתת התורה כל אחד ואחד בידו. אלא בשדה הלבן עד הפסח, ובשדה העידן עד העצרת. כמו שלמדנו בפרק הראשון, בדין של תוספת שביעית, צריכים להוסיף מחול על הקודש. אז בפרק הראשון למדנו על שדה אילן. שדה שצמחים שם אילנות, מותר לחרוש באותה שדה עד העצרת, וככה לדעת בית הלל, וזה בשדה האילן, אבל במשנה שלנו מדובר על שדה הלבן. שדה הלבן זה שדה של תבואה וקטניות. למה נקרא שמה שדה הלבן? אז רבנו עבדיה אומר שאין שם אילנות, אין שם צל. ויש פירוש נוסף, בגלל שהתבואה כשהיא מבשילה, מתייבשת, אז היא מלבינה. כל התבואה לבנה, הכל נראה לך ככה שדה לבן. גם בגלל שאין צל וגם בגלל שהתבואה מתייבשת. שדה לבן, זה נראה לך שדה לבן. לכן נקרא שמה שדה לבן. אז מה הדין בשדה לבן הזאת? מותר לחרוש כל זמן שאנשים חורשים על דעת עוד שבדעתם לנטוע. יש להם עוד איזה כוונה לנטוע במקשאות ובמדלעות. במקשאות ובמדלעות זה שדה של מילונים. זה במקשאות או במדלעות. אז אם יש בכוונתו עוד להמשיך לזרוע, להמשיך לשתול, אז מותר. זה בערך בתקופה של פסח. לפני או אחרי, אבל זה הזמן. מה, למתי? לשנה או לשנה הבאה? בשנה השישית, כן, כמו השנה, הפסח של השנה השישית. הוא זורע בשביל השנה שהמילונים והדלעות יצאו לו בקיץ הקרוב? הוא רוצה לזרוע שמה. או, אז כתוב בירושלמי, שאפילו אם הוא, אין לו, הוא לא רוצה לזרוע עוד. אבל כיוון שאם הוא יזרע, אז אין, זה לא ניכר מהפעולה הזאת שהוא חורש בשביל שנה הבאה. כי יש אנשים עדיין שנוטעים נטיעות לשנה השישית. אז גם אתה, מותר לך לעשות את זה, מותר לך לחרוש בשדה. אף על פי שזה לשנה השישית. אתה לא עושה את זה לשנה, אם אתה עושה את זה בפירוש לשנת השמיטה, זה אסור. אתה עושה את זה בשביל שהקרקע תספוג את הלחלוחית של 100 גשמים. את הלחות של 100 גשמים. רק השאלה האם זה נראה כאילו אתה חורש לשנת השמיטה, או לא. כל זמן שבני אדם נוטעים במקשאות ובמדלעות. לשישית. כן, לשנה השישית. אפילו שאתה לא נוטע, זה מותר. וזה לא נראה שאתה נוטע, שאתה חורש בשביל השנה השביעית. אבל השישית לשביעית, אתה לא, אם אתה שומר את השנת שמיטה, אז אין לך מה, אם חרשת, חרשת בשביל שתספוג מתוך את המים של הזה, זה הכל. לא יותר מזה. לא הבנתי את השאלה. הוא אומר כאילו אתה לא עושה כלום, אתה לא נוטע לשביעית. אין לך שום בעיה, אם אתה לא זורע בשנה השישית, אז מה הבעיה בשנה השביעית? אז מה הבעיה, הרי מתי מתחיל השנת שביתה? בשישית. מפסח של השנה השישית. מהפסח עצמו? למה? בראש השנה, לא? שנת השמיטה מתחילה בראש השנה. ראש השנה? כן. אז יש לך שישה חודשים. אבל למדנו שהחכמים, זה דין דאורייתא, שצריך להוסיף מחול על הקודש. כמו שבשבת אתה מוסיף מחול על הקודש, בדין תורה אסור לעשות מלאכה בשקיעה. אבל אתה לא מדליק נרות בשקיעה, 20 דקות קודם אתה מדליק נרות. מה, אבל יש לך חצי שנה, אתה יכול לעשות שתי מנות של גידולים, מה? אז כל מה שהאנשים עדיין נוטעים לצור בשנה השישית, אז זה מותר. אבל כשאין רגילות יותר להמשיך לזרוע בשנה השישית, וכל מי שחורש, אני חושב שאצלנו, אני זוכר שחב"ד, קוממיות היו באים לקראת ראש השנה, חודש לפני ראש השנה היו מכתיבים אותם. אבל כל השנה השישית היו מעבדים אותם. בגלל שהשנה, בזמן הזה, הגמרא אומרת במסכת מעט קטן, שכל ההלכה הזאת נאמרה בזמן שבית המקדש קיים. אבל לא בזמננו, היום שבית המקדש חרב, אין לנו את ההלכה הזאת שצריך להוסיף מחול על הקודש מפסח ומשבועות. היום הכל מותר. עד כמה ימים לפני,
עד ראש השנה, מותר לזרוע ולהרוש ולעשות הכל. היום. אבל מה שאנחנו מדברים זה בזמן שבית המקדש היה קיים. ויש הלכה בזמן שבית המקדש היה קיים, שמיטה הייתה מהתורה, לא מדי רבנן. ואז יש דין שצריך להוסיף מחול על הקודש. כמו שבשבת ויום הכיפורים מוסיפים מחול על הקודש, אז ככה גם בשנת השמיטה צריך להוסיף מחול על הקודש. זאת אומרת, אז היו שנה וחצי שומרים שיש שנת שמיטה. אז, כל חרישה שהיא לא לצורך השנה השישית, אלא אנשים עושים אותה כבר לצורך השנה השביעית, אסור לעשות אותה. ומה אתה חושב? בחינם קיבלו וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים? כן, לפי מה שאתה אומר, זה שנתיים שאין להם גידול. שנתיים. יש. מפסח. ראש השנה זה חצי שנה. שנה וחצי, חכה. אחרי ראש השנה הבא, אתה צריך להרוש ולזרוע. עד שאתה מקבל גידול, זה עוד חצי שנה. אבל אתה יכול לדבר פסח. אתה יכול לגדל. אתה יכול לגדל. להרוש. סוף. אתה יכול לגדל ראש השנה. להרוש. להרוש. להרוש השנה. אני רוצה להרוש אותו עכשיו. אני לא מגיע עוד. דבר לך, זה יעשו. זה יעשו. אם אתה שוטר, נותן לך לשתור. אז הוא שוטר. אז לא שוטר, נדבר על גידולים. גם אגב, גם אסור, הוא אומר לך לחרוש. לחרוש לצורך השנה. כל העיבודי השביעית. מה, אתה חורש? מה אתה חורש? זה פרצוף שלי יפה, אתה חורש שלך. אבל אתה חורש, זה עבודה ראשונה. אתה לא יכול לעשות את העבודה ראשונה, את העבודה הראשונה, שבוע לפני שביעית, אתה אומר, אני עכשיו חורש. בשביל מה אתה חורש? בשביל מה אני חורש בשביל לזרוע? איזה שקט לכם. לא הבנתי. לא חורש בשביל לזרוע. כשאתה חורש בפסח, אבל אחר כך יש לך כמעט חצי שנה, אתה יכול לגדל. אבל אתה לא יכול לחרוש חודש לפני שביעית, תגיד אני עכשיו חורש, אסור לך. כאילו זה... אסור אומר לפני פסח. לחרוש. לחרוש את התחלת העבודה. לא לפני פסח, עד פסח. עד פסח. או פסח או שבועות. תלוי אם זה שדה של תבואה וקטניות, או שדה של אילנות. אם זה שדה של תבואה וקטניות, עד פסח. אם זה שדה של אילנות, עד חג שבועות. מה את חושב? מותר לחרוש. רק לחרוש. כן. בלי לשתות. כן, לחרוש. אני לא מדבר פה עכשיו על נטיעות. על נטיעות עוד לא למדנו. נו, אתה לא שומע. ולא מדברים פה על מלאכות שאתה עושה את זה בשביל שלא ינזקו האילנות שכבר קיימים. זה עוד לא למדנו. זה נראה במשניות הבאות. שכל דבר שהוא בא בשביל למנוע ממך נזק, שלא כמו, כגון, הדברות למיניהם, ריסוסים, אלו דברים שהם למנוע את הנזק שלו באילונות שקיימים, זה המשנה מתירה, זה נראה בהמשך. מדברים פה עכשיו על חרישה, שבן אדם רוצה לחרוש שדה רגילה, שאין שם תבואה, הוא רוצה סתם לחרוש אותה. מותר לו או אסור לו? אז גם זה בא תנא ואומר, כל זמן שאנשים רגילים, אם זה שדה של קישואים, שדה של מילונים, של דלעות, שאנשים רגילים עדיין לנטוע בשנה השישית, אז מותר לך לחרוש. כיוון שכשאתה חורש, אז זה לא ניכר שאתה חורש לצורך השנה השביעית. אבל אם זה זמן כזה, שאנשים כבר לא רגילים לזרוע פה, זה כמו שתגיד שאנשים רגילים לזרוע חיטה בתמוז, ביולי-אוגוסט, אנשים זורעים חיטה? לא. ואם אדם הולך וחורש את השדה בחודשים האלו, אז זה ניכר שאתה חורש בשביל שנת השמיטה, וזה אסור. תגיד לי, איך? לפי מה שאנחנו אומרים, כמעט שנתיים, אין לך חרש בקצה, אוקיי? אז מה היה להם אז לאכול? היה להם לאכול חיטה, קטניות, נאמר שאתה יכול לשמור אותה, וזהו. ונתתי את ברכתי. נתתי חיטה, נתתי חומוס, פול, שועית, בסדר. מה אתה רוצה עוד? השנה שלי, נתתי כפי. מה אתה רוצה עוד? פי שלוש, לא כפי. קישואים, דלועים. איך יעשה קוסקוס? בדלעת. איך יעשה משיער? גזע. למה אתה מדבר על זמן, בזמן לפני 20-30 שנה, כן היה? למה היה את כל הקירורים? לא, גם יציאת מצרים היה קישואים, לא? כן, בכל הקישואים והרבה... גם יציאת מצרים היה קישואים. כן, אז...
לא היה כמו היום, האונייה הייתה מביאה לך אספקה, תכירו, בוא נגיד, כמו היום יש לך ערבה, הייתה מספקת לך פלפלים בשנת שמיטה. נו? שנת שמיטה, הרי הערבה לא נקראת ארץ ישראל, הולכים משם, אנחנו הולכים להביא משם פלפלים, חצילים, הכל הם מביאים משם. אבל אז מה היה להם לאכול? רק קטניות, קטניות וקטניות. מי אמר לך? היית זה גם שם לקדם? פעם? אולי? לא יודע. אם היית, היית צריך לדעת. לא, אני שואל. היה להם, לא יודע מה היה להם, אבל היה להם. בשר. התוספות שואלים, התוספות במסכת גיטין. לא, היה גם מאחסנים, זה השאלה. איך יוסף יחסן? מה יש לך לאחסן? חציל יכול לאחסן. כל מה שכתבו ב... מי אתה יכול לאחסן? איך הגמרא? הגמרא יכול לאחסן? מה זה? מה זה? בדף למדבר בעמוד ב', אז התוספות שואלים אם שביעית בזמן הזה דרבנן אז גם שמיטה בזמן הזה צריך להיות דרבנן אז למה החכמים לא תקנו שצריך לעשות שמיטה בזמן הזה? כמו שיעשו שמיטה בזמן הזה כי הרי הם יעשו יובל, הרי מהתורה אז יש אחת לחמישים שנה וספרתם לכם שבע שבתות שנים שבע שנים שבע פעמים והיו לכם ימי שבע שבתות השנים, 49 שנה. ועברת השופר תרועה בחודש השביעי, בעשור לחודש, ביום הכיפורים, תעבירו שופר בכל ארציכם. ביום הכיפורים צריך להעביר שופר, וקידשתם את שנת החמישים שנה, ושנת החמישים זה כמו שנת שמיטה. גם כן... כן? זה כמו שנת שמיטה. אסור לעשות עבודות קרקע, הכל אסור. אז כמו שאתה אומר, אז סופרים שבע שבתות, עד שנת ה-49, שנת ה-49 הקדושה, גם שנת שמיטה, וגם שנת ה-50 שמיטה, יובל. אתה מכיר את השנה הראשונה לשמיטה? לא. מחלוקת. מחלוקת, הלכה, יובל. אחר כך, זאת אומרת שבין השמיטה הראשונה לשנייה יש 8 שנים. בין השמיטה השביעית, שזה שנת ה-49, עד השמיטה הראשונה, צריך לספור 8, לא 7 שנים. כי יש לך את היובל, ואחר כך זה יפוס 80, עכשיו מתחיל עוד הפעם. אז תוספות שואלים, אז למה לא תקנו לעשות גם יובל מדי רבנן? אז תוספות אומרים, ועד לא תקונה מיובל, זכר ליובל, משום שאין רוב ציבור יכולים לעמוד בה, לאסר בעבודת קרקע 2 שנים רצופות. זו גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה. לעשות שנתיים רצוף, לעשות שנתיים זה מדי רבנן, זה לא מדאורייתא. לחכמים, מדאו. אז באמת יש שרוצים להוכיח מכאן, שהברכה של וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית זה רק אם זה דאורייתא, אז יהיה וציוויתי את ברכתי. אבל אם זה דרבנן, אז אין את הברכה של וציוויתי. ככה יש כאלה שרוצים להוכיח מהתוספות. טוב, זה מחלוקת באחרונים. אז מה שתקנו, תקנו, מה שלא תקנו, לא תקנו. אבל צריך לדעת, הגמרא אומרת במסכת ברכות, שכשאדם יוצא מבית הכנסת, לא יפסיע פסיעה גסה. למה? אומר רבנו יונה, בגלל שתדע, כשאתה היית בבית הכנסת, אז אתה היית עכשיו פה, בבנק. פה זה העיקר, תדע לך. כל מה שאתה הולך לעבודה, כל מה שאתה הולך אחר כך לעשות, זה התפל. הכל נשען על מה שאתה עושה בבית הכנסת. אם בבית הכנסת אתה נמצא, ושם אתה מתפלל, שם קיבלת אישור מהמלך, אז השאר הכל הולך חלק. אבל אם אתה עושה הפוך, שם אתה עושה קצר, ואחר כך אתה רוצה להסתדר לבד, אז באמת הדרך ארוכה. אז זה אומר רבינו יונה, היוצא מבית הכנסת, אל יפסיע פסיעה גסה. מי שיוצא מבית הכנסת, אל תרוץ כשאתה יוצא מהבית הכנסת. כי אם אתה רץ, אז אתה מראה מה העיקר, מה שאני עושה בחוץ. ומה שהייתי פה זה תפל, ובדיוק הפוך זה צריך להיות. מה שפה זה העיקר, מה שאתה מבקש מהמלך זה העיקר. ומה שאתה עושה שם, זה ההשתדלות, זה הצינורות. אז אם אתה הולך מהר, אז אתה מראה שאתה עושה הפוך. אבל יש 3 דברים שאדם צריך לדעת כשהוא בא להתפלל. דבר ראשון, אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא באמת יכול לתת לך הכל.
אתה הולך, הוא באמת יכול לתת לך. אם אתה לא מאמין בזה, אז התפילה לא מתחילה בכלל. מה אתה בכלל מבקש? אם אתה לא מאמין שהוא יכול לתת, אז מה אתה מבקש? אז קודם כל תאמין, כל המפתחות של הכל, הביטחון, הכלכלה, הבריאות, הנחת מהילדים, הכל אצלו. עכשיו אני מבקש ואני מאמין שהוא יכול לתת לי הכל. דבר שני, תאמין שגם אתה הקטן, כן, אני הקטן, אני לא בבא ולא צדיק ולא בנם של קדושים ולא כלום, כזה תולעת קטנה באדמה. מה אני, לעומת התפילה של הקדוש, לעומת כל הגדלות של הקדוש ברוך הוא, יש לו כל כך הרבה מלאכים, כל כך הרבה שרפים וחיות ואופני הקודש, מה אני לעומת התפילות שלהם? תאמין שאתה בתפילה שלך יכול לפעול את מה שאתה הולך לבקש. כי אם אתה לא מאמין בזה, אז מה אתה מבקש? שוב פעם, זה תנאי בסיסי שלפני שהאדם בא להתפלל, אז הוא צריך להאמין בזה. אם אתה לא מאמין בזה, אז גם אם אתה מאמין שהמלך הוא מלכותו בכל משל, הוא יכול לתת לי. אבל אם אתה לא מאמין שאתה הקטן יכול לבקש, אז מה אתה מבקש? והדבר השלישי שצריך להאמין, זה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך. זה לא עוזר שהוא יש לו ושאתה יכול. אבל אם הוא לא רוצה, מה זה יעזור? אז זה כמו אומרים שאדם הלך, אדם הלך ביער, טעה ביער, ופתאום הוא רואה איזה מישהו עם קד מים. והוא תדבק לשוני לחיקי, הוא ממש צמא למים. הוא מתחנן לפניו, הוא אומר לו, תשמע, אני רוצה, תיתן לי, אולי בכל זאת. למה אתה מבקש? כי אתה יודע, הוא יכול לתת לי. כי יש לו קד של מים, ואם הוא נותן לי, אז אני מחיה את נפשי, והוא יכול לתת לי, אז בשביל זה אני מבקש. ככה האדם צריך להאמין, כשהוא ניגש להתפלל, תאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לך הכל, תאמין שאתה הקטן יכול לפעול ולקבל את מה שאתה רוצה, ותאמין יותר שהקדוש ברוך הוא גם רוצה לתת, כי הוא אב הרחמן, לא רק אבא. אנחנו אומרים אבינו, אב הרחמן. כל אבא מרחם על בנים, אנחנו אומרים כרחם, רחמנו כרחם אב על בנים. אבל הקדוש ברוך הוא גם אבא, ותוסיף לזה הוא גם רחמן. זאת אומרת, גם אם הוא היה רחמן לבד, אז הוא היה מקבל. אבל תוסיף לזה שהוא גם, הוא גם אבא. אומרים בשם המהר"ל, שפעם אחת היה איזה שיטפון, איזה גל צונאמי אחד עלה, שטף את ה... התחיל לשטוף את ה... את ה... את העיירה. אז המלך מהר אמר לאנשים, לכו, תבנו חומות, תתחילו לבנות חומות, תבנו חומות. הם הלכו בנים חומות, אבל הם רואים שזה לא עוזר. המים חודרים. אז המלך התעצבן, אתם לא מתביישים, נרפים אתם נרפים, מה עשיתם? אתם שעממים, כשזה נתתי לכם כסף, תראו כמה כסף בזבזתי. אז אמרו לו, המלך הקים ועדת חקירה. אמרים לו, אדוני המלך, תשמע, המים פה הם מים אלוהים. מים אלוהים הם יכולים לחדור, מול כל חומה הם יכולים לחדור. מה לעשות? הם ממיסים את ה... יש להם חומרים מיוחדים, חומרים חזקים, שהם ממיסים את כל הבטון שאנחנו שמים, ממיסים, הכל הם חודרים. היה אומר המהר"ל, אל תדע לך, הדמעות של האדם הם אלוהים. כל מחיצה הדמעות יכולות לחדור, רק תוריד. אבל אם אתה מוריד, אם אתה מתפלל מעומק הלב, אז זה חודר, זה נכנס. זה הכוח של התפילה. בן אדם שמתפלל, אז זה נכנס. אז זה מה שאנחנו צריכים לדעת. בזמן שהם היו שומרים שמיטה ויובל, וציוויתי את ברכתי. הברכה העיקרית זה מה שהם היו יושבים בבית הכנסת, מה שהם היו יושבים בבית המדרש, וזה נעשה מאליו, זה מאליו. זה לא שואלים שאלות על ניסים. מי שאמר לחומץ וידלק, מי שאמר לשמן וידלק, אמר לחומץ וידלק. איך? ככה. כי מי שעשה את הטבע הזה, אז הוא אחראי לעשות את הכל. איך הבן שנה יהיה להם מן? איך מן, באר, הכל, איך. היו כאלה שהיו, ככה מדרש אומר, היו כאלה אנשים שהיו רוצים לאכול בשר מעם ישראל בזמן המדבר. יוף, נמאס לנו מהמן, בלתי אל המן עינינו. כל הזמן מן, מן, נפשנו קצה כבר בלחם הקלוקל. מה? הם אמרו את זה באמת. ככה הם אמרו. טוב, מה הם עשו? היו לוקחים כסף, הולכים לשדה מואב או לאדום, הרי הם נתנו לנו בשר. הם היו נותנים להם בשר מהבשר צבאי, בשר של צבי, בשר של זה, שוחטים ואוכלים. והם היו מתענגים על הבשר, איזה טעם גן עדן. מאיפה הטעם גן עדן הזה בא? אז המדרש אומר, הרי המן, מה שהיה נותר, וחם השמש ונמס. כל מה שהיה נשאר מהמן, מהיום, וחם השמש ונמס. זהו, מחר זה כבר נגלה חדשה, מחר יבוא משהו חדש. המים האלו, מה שהשמש הייתה ממיסה את המן,
זה היה נמס, כמו מים, כמו שלג, נמס, וזה היה הולך עד הנחלים של אדום, ושם הצבעים היו שוטים, ומזה הבשר היה מקבל טעם גן עדן. אלה טיפשים מטופשים. אתה הולך ולוקח משהו שהוא בשר של צבי שקיבל את הטעם של המן אחרי שהוא נמס. בוא תאכל את המן ממש, מה אתה הולך ולוקח? זה משהו, גרגרים אתה לוקח. תאכל מן ממש. אבל ככה זה. זה העולם. מה שאתה מביא לו, לא טוב. תביא את זה ככה בצורה, זה בסדר. בסדר, זה ככה זה. ולא שואלים שאלות על ניסים. לא שואלים שאלות. זה צוויתי את ברכתי. אם הקדוש ברוך הוא מבטיח, תורת אמת. זה לנצח נצחים. זה בעל הבית של העולם, נותן לך חותמת, נותן לך הבטחה. מספרים על רבי סלמן מוצפי, אבא של רבי בן ציון מוצפי, שכשהוא עלה לפה לארץ ישראל, אז הוא קנה, היה לו גינה, וקבוע לפני שנת השמיטה הוא היה זורע, הוא היה זורע שם כל הזמן. ובשנת השמיטה הוא היה משמט. הוא היה לא נוגע בערוגות, לא נוגע בכלום. הוא אמר, כמה פעמים ראיתי שבשנה השישית היבול היה פי שלוש. כמה פעמים? איך זה? הנה, גם בזמן הזה, שזה מדי רבנן, וציוויתי את ברכתי גם בזמן הזה. זרעתי פולים לא צמחו השנה, לא יודע לך. אתה צריך שתגן לנו שבשנת השמיטה שמע קצר, ואז כשתגיע השנה השישית, זה תהיה ראייה. זה לא עדיין, זה לא ראייה עדיין. אבל היו הרבה מקרים, גם בזמננו, כל מיני מקרים של אנשים שסיפרו, שראו ברכה, שמרו על השמיטה וראו ברכה. זה לא רק בדורות שעברו, זה גם אנשים שחיים עדנה. טוב, נחזור למשנה שלנו. אז אומרת המשנה, עד מתי חורשים מזדה לבן הערב שביעית, עד שתכלה הלכה, עד שתכלה הלחלוחית של הקרקע שנמצאת בקרקע מהגשמים, וזה כל זמן שבני אדם חורשים ליטה במקשאות ובמדבעות. אבל אם זה אחרי הזמן הזה שאנשים עדיין, אחרי הזמן הזה שאנשים חורשים, אז זה כבר ניכר שאתה חורש את זה לצורך השנה השביעית, ואסור. אמר רבי שמעון, נתת תורת כל אחד ואחד בידו. אלא, בשדה הלבן עד הפסח, ובשדה הלבן עד העצר. רבי שמעון, הוא לא הסכים עם ההלכה הזאת. למה? בגלל שאם כן כל אחד יגיד משהו אחר. זה יאמר, אצלי הלחלוחית בקרקע לא קלטה, עדיין יש לחלוחית. וזה השכן שלו יגיד לו, אתה שקרן, אתה עובר על מה שהחכמים אמרו. הם יבואו לריב אחד עם השני. זה לא טוב שאתה נותן לכל אחד ואחד את הזמן ביד שלו, אז זה מביא לידי מריבו. אז בשביל זה... אם ככה, ביטלנו את כל הסימנים שנתנו חכמים. נכון, לפי רבי שמעון. זה דבר נדון לגופו, אבל בכל אופן, פה רבי שמעון חולק. בא רבי שמעון ואומר... אבל יש הרבה דברים שמיישרים. זה אישור קו, לא? בסדר, נכון, אבל הרבה דברים מיישרים. מה? כל זמן שבני אדם חורשים ליטה במקשאות ומדלות. זה לא דווקא באמת שתלך ותגיד, אני נוטע היום, אני נוטע מחר. כל אחד יהיה מזלח. עד שתכלה עליך. גם, אז זה, אנחנו קובעים זמן, שתכלה עליך, כמו שקבענו... מאיפה אתה יודע אם יש לו עליך או לא? אני לא צריך לדעת. אלא? אנחנו... הוא צריך לדעת. לא. אתה בא להסביר את רבי שמעון, או שאתה בא להסביר את הלכמך? אני בא לחוץ, כאילו, להגיד למה רבי שמעון אומר את זה. למה? אני לא מבין את דעת רבי שמעון. למה? אפילו. כי בכל התורה כולה, אנחנו נותנים זמנים שמוגדרים לפי סיטואציות שקורות בחיים. יש זמנים מדויקים, זמנים מוגדרים. נגיד, מה קבענו במשנה הראשונה בפרק ראשון? גם, זמן מסוים. כל זמן שהוא יפה לפרי. יפה. בית הלל אומרים. אמרו ואמרו. עד העצרת. אמרו ואמרו. עד העצרת. בסדר. תנו זמן. הם באו ונתנו. רבי שמעון חלק עליהם גם כן. כן? בוודאי. כן, נגיד, שיקיר בין תכלת לכרטיס. למה? שיקיר את חברו מרחוק 400. אנחנו רואים הרבה מקומות שאדם יכול להחליט לעצמו מה הזמן. אבל זה לא באמת שאדם מחליט. פה אומר כדברי בית הלל. מה? זה לגבי שדה הלל, הוא אומר כדברי בית הלל. נכון, כי גם שהם נתנו זמן. אה, זה לא חלק. לא כמו בית שמאי. בסדר. אבל בית שמאי הוא חולק. אה, אוקיי, בסדר. מזבלין ומעדרין במקשאות ובמדלעות, משנה ב'. קרא אביאל.
מדברים עם האדרים בבית במקשרות ובמדעות עד ראש השנה, וכן בבית השלחים. מעבלים מפרקים להבקין, מהשתין עד ראש השנה, אבי שמעון אומר, אף מטלו את העלה מן האשכול בשביעית. כן. אז כאן צריך לדעת, בפסוקים של פרשת בהר, מה שהתורה כותבת בפירוש שאסור לעשות בשנת השמיטה, אז התורה אמרה, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, את ספיח כצירך לא תקצור ואת עינבה לזירך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. אז זה ארבע מלאכות שהתורה אמרה, שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור, שהזמירה היא גם כן חלק מהזריעה, כי זה, כרטז אומר, זה ממריץ. אז זה ממריץ את הערבים. זה מובן הזמירה של השנה השישית ככה, שאומרים את זה. זה אומר על שנת השמיטה. מה המלאכות שאסורות בשנת השמיטה? לא, אתה אומר, הזמירה זה חלק מהזריעה. כן. שאתה זומר. זה הזמירה של השביעית. השביעית, אני מדבר הכל על השביעית. השביעית עצמה. או לא מדברים על תוספת. התורה מדברת על השביעית. התורה דיברה על שנת השמיטה. שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, צפיח כצירך לא תקצור וענבים לא תבצור. ארבע מלאכות התורה אסרה, קצירה, זמירה, קצירה ובצירה. ומה הדין שאר המלאכות? עוד פעם, עוד פעם? האם הם? מה עוד פעם? שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור, צפיח כצירך לא תקצור וענבים לזירך לא תבצור. שמעת תקצור ותבצור. תקצור ותבצור. השאלה היא, שאר המלאכות הם אסורים מדאורייתא או מדרבנן? האם זה מחלוקת בגמרא במסכת מעמד קטן, בדף ג'? למה לא אומר דאורייתא? אבל ספיח, כל שנה. מה? את הספיחים אנחנו לא קוצרים כל שנה, אז מה, אז מה חדש פה? מי לא קוצר כל שנה? לא קוצרים את הספיחים. לא קוצרים? לא, איך קוצרים? לא, איך קוצרים? אתה מצמיח אותו. לא, לא, אתה לא מצמיח. עולה לבד, אתה קוצר ועושה חבילות. כל שנה. ספיח זה קוצ'ין. זה שעולה מעצמו. לא, זה לא קצר. זה שעולה מעצמו, אתה קוצר ועושה חבילות. זה אומר, שקיבלתי מתנה בלי להשקיע. נכון. כן, בטח. מה? שאר המלאכות, יש דאורייתא ויש דרבנן. יש מחלוקת אם זה דאורייתא או דרבנן, והגמרא שם אומרת, אמר רבא, הלכה שזה דרבנן. למה? כי רבא אומר, אם באמת כל האיסור, שאר המלאכות, אם גם דאורייתא, אתה רואה שכאן התורה כתבה שתי מלאכות, שלמעשה הפעולה שלהם שווה. למשל, את שדך לא תקצור ולא תזמור, הקצירה ושדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, הזריעה והזימור שזומרים, אותה פעולה. למה התורה כפלה את זה? אם אתה אומר שהתורה כותבת רק פעולה אחת, אם אתה אומר ששדך לא תזרע, ומזה אני לומד עכשיו לכל הדברים, אז למה התורה כתבה שוב פעם כרמך לא תזמור? אני יודע כבר שמי שזומר את האילנות שלו, המטרה שלו היא לגדל. איפה לא מגדל? וכמו שזריעה... לא, מה המטרה? אם התורה הייתה כותבת רק את הנבל... זה לא כולה ממש, זה פועל יוצא. השאלה היא ככה, לפי רבא. אם אני לומד שכל דבר שהמטרה שלו פה היא לזרוע, הוא אסור מזה שכתוב שדך לא תזרע, אז למה התורה צריכה לכתוב שוב פעם וכרמך לא תזמור? הרי גם בלי שהתורה הייתה כותבת כרמך לא תזמור הייתי יודע שאסור. לא. כי אם המטרה היא לזרוע, להצמיח, לצמוח הפרה, אז גם בן אדם שהוא זומר הוא מצמיח פירות. אפילו. ואם זה אסור, אז גם זה אסור. אפילו ש... למה התורה הייתה צריכה לכתוב כרמך לא תזמור? אפילו שהאדם זומר לא על מנת שיהיה... לא, זה הדרשות כבר. מה הדרשות? בא רב ואומר, מכאן אני לומד, שארבע המלאכות האלו שכתוב בתורה זה דאורייתא והשאר הם דרבנן. זה הלימוד של רבא וככה ההלכה. אתה לא נגיד שזה דוגמאות. מה? למה נגיד שזה סתם כאילו... אז אמרתי עכשיו, בגלל שהתורה כופלת את הדוגמאות, תקצור ותבצור. זו אותה פעולה. זה מקום שהיא כופלת דוגמאות. בכל מקום שהיא כותבת כופלת זה תורה, אז אנחנו דורשים. אין סתם.
אפילו תנא, שזו תורה שבעל פה, אז אנחנו צריכים להבין למה הוא כתב. אם הוא כתב כמה דוגמאות, יש חידוש בכל דבר ודבר. כל שכן תורה שבכתב, כל שכן. זה תפילות בתוצאה של הפעולה עצמה. בסדר, אבל אם אני דורש שכמו ששדך לא תקצור, אז אני דורש שכל קצירה אסורה, אז למה התורה הייתה צריכה לכתוב שוב פעם בצירה? מכאן אני לומד, אומר רבא, רק ארבע מלאכות שכתובות הם דאורייתא והשאר הכל דרבנן. אז מזה אנחנו לומדים שהכל דרבנן. השאלה היא, כל מה שנשאר לנו שהוא מדרבנן, אז יהיה נפקמינה לגבי תוספת שביעית. כל הדברים שהם אסורים מדרבנן, ואני רוצה לעשות אותם לפני שנת השמיטה, אז הם לא אסורים, הם לא נאסרו, והם יהיו מותרים עד שנת השמיטה ממש. ואי אפשר להגיד שהתורה נבראה בשביל בני אדם? לא. כי הרבנים? למה היא כפלה? הסוברים שזה דאורייתא? דאורייתא. לא, אי אפשר להגיד שהיא... ששאר מלאכות זה גם דאורייתא, מה הם טוענים? הם לא כמו פנחס? יש דרשות, אני לא יודע מה דורשים מזה, ודאי שיש דרשות. איץ צריך ללא שום דרשה בעלמא, ככה לפעמים תוספות אומרים. תוספות מביאים לפעמים איזה פסוק, אתה רואה, ולמה כתוב הפסוק הזה? אין, לא כתוב מה דורשים ממנו, אבל כנראה צריך אותו לאיזה דרשה, מה אני לא יודע, אבל צריך אותו, אז סתם זה לא יהיה כתוב. גם זה, זה יהיה כתוב, זה, צריכים את זה לאיזה דרשה. שאלה גדולה. כתוב שאדם רואה בעולם הזה דברים והוא לא נהנה מהם, מתעחדים לתן את הדין, נכון? אז יש באחד הגמרות, אחד הגמרות מביא שאני רבי אליעזר, נדמה לי, שהוא אמר אני על, הוא היה חוסך חצי, אני יודע, מטבע, קונה דירות שמתחדשים משנה לשנה. זה שייך רק לדברים של דבר שהחיינו על פירות, או שכל דבר שאדם ראה באופן כללי. שהשאלה לא במקום. אם זה מצד הנאה, אז מה ההבדל? כל דבר שהוא רוצה ליהנות ממנו. מה הוא הביא את הדוגמה של רבי אליעזר שהיה... זה הוא רצה ליהנות. אז למה דווקא? למה דווקא? אני אמרתי להם, למה הביא את רבי אליעזר? והבן ישחיידה, הבן ישחיידה הביא את זה, והוא השלח לנו לירושלמי שם, בדקנו, אז כתב שם, כל דבר שאדם ראה ולא, עדיף לתנדים. מביא את רבי אליעזר, שהוא היה חוסך, בשביל לשלוט פריש מתחדת משנה לשנה. אמרתי לה, בסדר, זה רבי אליעזר יעשה ככה, אבל מה היה אני באופן כללי? הוא אומר, לא, הביא את רבי אליעזר דווקא על זה. מי אמר? לא ראה. מה? לא היה שביעו את זה רק לעניין אחד, הם דיברו שם על אוכל, אז הביאו את זה. זה לא, זה נכון, על כל דבר, כתוב על כל דבר. פשטות, מה הבדל? נכון? אמרתי להם, אומרים לא, לא. מה הבדל? טוב. כאילו, הצד הזה לא קיבל קול. כן. יש לי משהו, ביקש לי על אולי השבת, שאולי השבת, שבת של השבוע. שבת? כן, השבת של השבוע. שבת קודש. השמיטה, יש להם אולי איזה קשר, כנראה גם בגזרה שווה, אולי. יכול להיות שיש גם מלאכות ש... כי כתוב. אם זהו בשבת, אז גם הם אסורים ב... זאת אומרת של ה... מלאכות השדה. יכול להיות... כתוב על שנת השבוע הזה, נכון? כתוב על שנת השמיטה, גם בפרשת השבוע. לא, קודם דיברת על מצוות של רבנן, יש מצוות שהן כמעט מהתורה. נכון. יכול להיות, אני לא כזה בקיא כזה, אבל יכול להיות ש... לא, השאלה היא איזה מלאכות אסורות מהתורה. זה השבת. לא, איזה מלאכות אסורות מהתורה. זה באופן כללי, יש לנו ציווי על שנת השמיטה, כן, אבל מה אסור לעשות בשנת השמיטה? זה צריך שיבואו חכמים ויגלו לנו, דבר אנחנו לא יכולים לדרוש. גם גזרה שווה שאדם דורש, זה רק אם קיבל מרבותיו, ורבותיו מרבותיו, עד הלכה למשה מסיני. אבל רבותינו, לא התייחסו לזה? התייחסו, אז אמרנו, נזכרנו מקודם, מחלוקת. בגמרא, במסכת מעמד קטן. מחלוקת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אמן ואמן, הקשר, אמן ואמן, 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 אמ